שלום לכל הילדים של גן אלון. אנחנו עכשיו היום נשארים בבית. יכול להיות שזה יהיה בימים הקרובים, יכול להיות שזה יהיה רק להיום. ואנחנו לא כל כך יודעים מה יהיה. אנחנו לא יכולים להיפגש בגן שלנו. אנחנו צריכים להישאר בבית ליד מרחב מוגן, במקרה שיהיו אזעקות. אני יודעת שבימים האחרונים היו לכם הרבה אזעקות, גם באמצע הלילה, ושהיינו צריכים להיות במרחב מוגן, וגם היום אנחנו צריכים להישאר קרוב למרחב מוגן. אז חשבתי על זה, אבל להתפלל אנחנו יכולים בכל מקום, והשם שומע אותנו בכל מקום, והוא במיוחד אוהב תפילות של ילדים קטנים. אז אנחנו יכולים להתפלל להשם ולבקש שישמור על החיילים שלנו, ושיעשו אותם חזקים, שהם יצליחו ושננצח ושישמור עלינו. אז אני מזמינה אתכם להתפלל ביחד איתי. מוכנים? עכשיו אנחנו מתחילים תפילה בלי סידור, אבל אני סומכת עליכם כי אתם יודעים את התפילה בעל פה. מוכנים? 3, 4 ו... מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה. אמונתך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, שאם יפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני רופא כל בשר ומפליא לעשות. אלוהי נשמה שנתת בי טהורי, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה בשמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזיר בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותי ריבון כל המעשים אדון, כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות לפגרים מתים. עכשיו, אם יש בנים שיש להם ציצית, זה הזמן. זריזים למצוות, מוציאים ציציות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות ציצית. אמן. בנות עומדות ומברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני כרצונו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה והערב. נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו צאצאינו צאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. שמע ישראל, לוקחים יד ימין. יד ימין על העיניים ונקבל עול מלכות שמיים אל מלך נאמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם.
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שוכבך ופקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים, אתה רב להושיע, מוריד הטל, ותן ברכה על פני האדמה, ושלח רפואה שלמה לכל חולי עמך בית ישראל. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ונאמר אמן. ילדים, כל הכבוד על התפילה. אני מקווה שהשם ישמע את תפילותינו ויענה להם. כל הכבוד לכם שהתפללתם את כל התפילה. אוהבת אתכם המון המון, ונתראה בקרוב. מתגעגעת המון המון. ביי.